אכן גאה על כך שמנעתי את הקמתה של מדינה פלסטינית, כי היום כולם מבינים מה הייתה יכולה להיות המדינה הפלסטינית הזאת. אחרי שראינו את המדינה הפלסטינית הקטנה בעזה, כולם מבינים מה היה קורה אילו היינו באמת מתקפלים מול הלחצים הבינלאומיים ומאפשרים מדינה כזאת גם ביהודה ושומרון, גם בסביב ירושלים, גם בפאתי תל אביב.